טוב, אהלן, נמצא איתי עכשיו פה יוקי. שלום. אהלן. יוקי הוא מדביר. גם מדביר. גם מדען, גם מדביר. עם רישיון להדברה. מזה כ3 שנים אני מדביר. ולפני שנה וקצת יותר הגעתי לאמיר. לנסות לקדם את נושא השיווק של העסק החדש שלי. ואני מוכרח לציין בשמחה גדולה שיש מהפך בכמות הלקוחות והעבודה שאני משיג בשנה האחרונה בעקבות 3 דברים עיקריים שאמיר ממליץ לנו לעשות. תסתכל על אחד, קודם כל לאסוף כתובות אינטרנט של לקוחות ולהקים מאגר של לקוחות שהם מכותבים איתנו במשך השנה. זה דבר ראשון. דבר שני, פרסום בפייסבוק. אני מוכרח לציין שבהתחלה הייתי מאוד סקפטי, אני מהדור שעדיין לא מתחבר לכל המדיה החדשה. אני מוכרח להגיד שזה כרגע עובד הכי חזק. אנחנו מפרסמים, אני מפרסם כל מיני פוסטים וגם סרטים שבהם אני מסביר על המזיקים העונתיים שאנשים צפויים או עלולים למצוא היום בבתים ואיך להתמודד איתם, ומי שרוצה גם יכול להתקשר אלינו. והדבר האחרון שאמיר המליץ לעשות, וזה עושה מה שנקרא בשפה של אמיר שוס רציני, לקוחות שמתקשרים אליי או אלינו ורוצים הדברה ומחליטים שהם רוצים שנעשה את ההדברה, הם מקבלים איתנו הנחיות מה לעשות בבית, איך להכין את הבית לפני ההדברה, או שנכנסים לאתר שלי ושם יש את ההוראות מה אפשר לעשות או איך להכין את הבית לפני ההדברה. אני ניגש אליהם, עושה את ההדברה, ובסוף ההדברה אני מגיש להם דף. בוא נראה את זה פה, בוא ניגש לשם, תראה את זה, את המסמך הזה. זה הדף, המסמך שאמיר רוצה לנו לעשות. ובדף הזה נמצא גם כרטיס הביקור שלי, ובדף הזה יש הנחיות מה לעשות אחרי ההדברה. זה עושה, אני גם רואה על אנשים, על הבעת הפנים שלהם, וגם על התגובות שלהם, כשאני נותן להם את הדף, אחרי שהם קוראים אותו, שיש להם פה עסק עם מישהו שמתייחס לעבודה שלו ברצינות, וההתייחסות הרצינית באה לידי ביטוי בדף. מה משפחה או אדם שהזמין את ההדברה צריך לעשות אחרי ההדברה. זה מאוד מרגיע את האנשים, זה מאוד נותן לי ביטחון במי שאני ובניסיון שלי, באחריות שאני ובחשיבות שאני רואה בהדברה הזאת, וזה מאוד מאוד עוזר ללקוחות שלי לחזור אליי פעם שנייה, בשנה אחרי זה. אוקיי. אז יש 3 הדברים המרכזיים שעובדים את זה יפה מאוד, ואני עכשיו שנכנסתי לאמיר אמרתי כמות הלקוחות שלי והעבודה שלי, העונה הזאת שהתחילה בתחילת הקיץ הזה, עלתה בהשוואה לפני שנה במאות אחוזים בעקבות 3 הדברים האלה. לכאורה קטנים, אבל עושים את העבודה מצוין. מדהים, אז בעצם מה שנתתי ליוקי, זה בעצם נתתי לו מסמך שנקרא מסמך תדריך הדברה, ויש לו 2 מטרות. המטרה זה לתת ערך ללקוח, שיש פה המון ערך שיוקי עבד עליו די קשה בשביל להכין אותו. אני רואה שזה גם עשוי מחומר מוחזר, אתה בכלל רציני. כן. ובנוסף לזה, יש כאן את הפרטים, ככה שהלקוח יכול להעביר את הפרטים אחרי זה הלאה. יוקי גם אוסף מיילים, נכון? אתה אוסף גם מיילים של לקוחות. זה אחד מ3 הדברים, אני אוסף מיילים ללקוחות, אני מכניס אותם למאגר שבנינו אצלנו, והם מכותבים שלנו. מדי פעם אנחנו מוצאים אליהם הודעות איזה מזיקים. נתינת ערך, נתינת ערך. איזה מזיקים הם אמורים לצפות, לראות עכשיו, כמו למשל עכשיו עונת הקרציות, שהיא מאוד דומיננטית, עונת הפרושים. אנשים יודעים שזה למה שהם צריכים לצפות, ויש להם חיות פחמד, ואם הם מזהים משהו לא ברור, אז מיד מתקשרים, ומבינים שזה בהתאם לכיתוב שלנו איתם, וזה מרגיע את האנשים, יודעים שיש להם כתובת, יכולים לנהל איתם דיון, לדבר איתנו, גם דרך הפייסבוק, גם דרך האינטרנט. אתה עונה להם בפייסבוק, הם שואלים שאלות בפייסבוק, אתה עונה להם. הם שואלים שאלות בפייסבוק ואני עונה להם בקצרה. מי שרוצה פרטים נוספים, קצת יותר, אז אני מבקש להתקשר, ואז אני משלים את שאר הפרטים. מדהים. ומציע את השירותים שלי. מדהים, יופי. תודה. גם לך, תודה אמיר.